יהושע הנשיא. אבא שלי וזו אני. ב-1970, בנובמבר 70, כשהעלו את העצמות בטקס המקורי של הגבורה. כולנו נעמוד בדומייה. לאחר 47 שנים בהם נשארה חלקה את הגברים הדומנת הזאת של נפטרי מחנות ההסגר בקפריסין, שוממה ועזובה. באנו לפקוד את קבריכם ולהאיר באלף ולהאיר בעין את סיפורכם העצוב, 113 תינוקות ו-50 הבוגרים. אנו זוכרים ומתייחדים מלאי ערגה ותוגה על קילות העמו, ולו במעט על קצה המזלג, מדינה חופשית מים. עיריית חיפה זוכרת ומוקירה את אלה שסייעו ועזרו לעצורי קפריסין, ועל כן החליטה לקרוא לכיכר מרכזית בסמוך למוזיאון ההפלה וחיל הים, כיכר על שם פאפה וסיליו. אתמול לפני 70 שנה יפה, ביום שישי אחר הצהריים, ערב הכ"ט בנובמבר, תאריך ההצבעה באו"ם לתוכנית החלוקה, אכן הגעתי ארצה. עליתי עם הוריי באחת מאוניות התינוקות הישר מקפריסין, ואני לא תאמינו בין 4 חודשים. אם ישנה סיבה לכך שהקמנו את ארגון מעפילי קפריסין בשנה שעברה, הרי היא בדיוק כאן לפניכם. זו הסיבה, ואתם הסיבה הנכונה לכך שאנחנו קיימים. Heather, Rosie and Janet, thank you very much for being here with us. We appreciate very, very much your willing to repair the bridge of the promise with love, tolerance and hope. We wish you would be a symbol and an example to many others who do not have yet the courage to recognize the survivors' suffering period at the detention camps. לאחר מאבק קשה עם החיילים הבריטים, הולו כל הניצולים למשחטת ועברו לקפריסין. שם פוזרו במחנות העקורים. אמי שהייתה בהיריון מתקדם מאחותינו דבורה ז"ל, הועברו למחנה 64, בו שכן בית הילדים. דבורה נולדה במחנה וגדלה בבית הילדים. יום אחד חלתה בדיזנטריה קשה, ונאמר להורים שלנו שהתינוקת מתה. הם לא ראו, לא נפרדו מהילדה ולא ראו את מקום קבורתה. יתגדל ויקדש ויהי רבה. תלמד דיברה כי רוטה, וילמיך מלכותה, ויצמח פה קנה ויקרב משיחה. ארגון אהבה לעולם לא תקשר ולגשר על הפער. אנחנו קבוצות בריטים נוצרים שאוהבים את ישראל, ואני רוצה לקרוא את זה. מודים בצער ובבושה פנים באחריות בה נושאת למותם של אלה אומתנו, תודה, שהיו עצורים במחנות המעצר בקפריסין. יפה מאוד. תודה רבה. ובאמת הוריי שנפטרו ולא זכו לדעת שביתם הבכורה קבורה כאן בחיפה. שליחותי היא לזכור ולכבד את זכרה של אחותי ושל כל התינוקות, הילדים והמבוגרים שנפטרו בקפריסין ולא זכו להגיע לארץ ישראל. גילוי מצבתה של אחותי כאן, בשורה הבאה, היה מרגש מאוד. אל מלא רחמים שוכן במרומים אמצא מנוחה נכונה, על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים.
אבא דיווח בישיבת ועד המעפילים על מצבו הרעוע של בית הקברות, שאותות הזמן יקרו בו היטב. אבני הגיר מהן היו בנויות המצבות החלו להתפורר ונראתה בליה מועצת. אבא לקח על עצמו להשיג את אישורה של ממשלת ישראל בראשות גולדה מאיר ולעלות ארצה את עצמות הנפטרים. כאדם מאמין, לוחם חופש בלתי מתפשר, הוא רתם את כל קשריו ומכריו, ובמבצע שדרש תכנון מפורט, תיאום ושיתוף בין גופים ממשלתיים רבים, ממשרד הבריאות הישראלי ועד עמידה בחוקי שלטונות כפריסין, בתמיכתו של משה דיין, אז שר הביטחון, כשרים שלמה הלל ויוסף בורג, הגיע אישור המיוחל, ומבצע העברת עצמות הנפטרים התבצע על ידי יחידה מיוחדת של הרבנות הצבאית בהובלתו של הרב שלמה גורן, זיכרונו לברכה. המבצע הושלם בטקס קבורה רשמי שהתקיים ב-17 בנובמבר 1970. בנוכחות ראשת הממשלה גולדה מאיר, ראש העיר חיפה מר פלימן, הרב הראשי, המעפילים, קרובים וידידים. אחד נפל, האין רוחו חי בנו, אך נמריא לנוף הצבי, נפיל הניצחון איתנו. היה זה מילוי חוב של כבוד שמדינת ישראל דאגה במבצע שיזם והוביל מר אפרים גלעל, ראש ועד מעפילי קפריסין, להעלות את עצמותיהם ארצה ולטמון אותם בבית העלמין בו מתקיים היום טקס הזיכרון. בכך זכו הנפטרים להיות חלק מקולקטיב הזיכרון הלאומי של אחינו ואחיותינו שמסרו את חייהם למען תקומת ישראל בארצה. הטקס היום הוא גולת הכותרת של פעילות ההנצחה של ארגון מעפילי קפריסין שהקמנו בדיוק לפני שנה. הארגון רואה כזכות גדולה להיות ממשיכו של ועד מעפילי קפריסין. כ-70 שנה לאחר מותם ו-47 חורפים לאחר העלאת עצמותיהם, התחלנו בתהליך איתור קרובי הנפטרים שרובם אלמונים. מכבדים אותנו בנוכחותם חברים מצוות זיהוי חללים של הרבנות הצבאית שנשאו בנטל, בנטל העבודה הקדושה בבית הקברות היהודי במרגו. נעשה ככל שנוכל לזהות את האלמונים. כבר התחלנו ואנחנו בדרך. כמה שיותר. תודה רבה.